واو، כל כך מגניב כאן. מה זה? יש כאן כובע קסמים ושרבית קסמים? עכשיו, קנזי, תעשה משהו מגניב וקסמי. לילה, בוא נאכל. ומה זה? וואי, זה דומה למשהו מעניין. וואי, כמו מעיל. רגע, איפה הגוף שלי? זה מעיל כדי לעשות עצי בלתי ראויה. עכשיו אני נעשה משהו מגניב. הנה שוקולדים, אמאות. מה זה כאן? בוא נפתח. או לא, נראה לי שמשהו לוקח אותי. לא, לסגור את הכספת. עכשיו הם באתגר. בנות, אתן צריכות לפתוח כספת. טוב, מי ראשון? הנה קנזי, קדימה. טוב, אני רוצה לקבל שוקולדים. רגע, אני קיבלתי אטריות. זה לא שוקולד, אבל גם מגניב. בוא נדום. אני יכולה לקחת עוד יותר. וואי, זה כל כך טעים. אני אוהבת את האטריות. וזה באמת טעים. ים, ים, ים. קנזי, את לא רוצה לתת לנו קצת? מה? לא, בטח שלא, סליחה. וזה נגמר. סליחה, מי הלאה? אוקיי. נראה לי שאני. אולי אני אקבל את השוקולדים? לא. נראה לי שיש כאן טבסקו חריף. חבר'ה, אני יכולה לא לאכול את זה, זה חריף מדי. טוב, בסדר. אני אתום, אבל קצת. לא, זה כל כך לא טועים. הנה, אני בוערת, בבקשה, תעזרו לי. לא, לא, אני מרגישה רע. וואי, את כל כך מצחיקה, זה פשוט רוטף, נכון? מה זה? יש כאן כדור עם שלג? וואי, זה מוזר, אבל כל כך יפה. יפה מדי. מה? אני לא הבנתי, אבל יד שלי... סוזי, את בסדר? את בוערת. יש כאן כדור כל כך יפה, עכשיו אני יכולה להרים אותו ככה. או לא, הוא נופל. וואי, אני מרגישה טוב. חבר'ה, מה איתכן? או לא, נראה לי ש... קנזי כמו קרח. לילה, מה נעשה? לילה. וואי, איך אני יכולה לעזור להן? נכון, יש לי טבסקו חריף. טוב, בשביל הבנות אני יכולה לשתות את כל הרוטף הזה. אני אעזור לכן, בנות. סיוט. אש! מה קורה? למה אני מרגישה כל כך חם? לא הבנתי. רגע, למה? כן, זה כמו פסל מקרח. מה זה היה? אני כאילו הייתי כמו קרח והשמלה שלי רטובה. מה אני אעשה עכשיו? טוב שיש לי דלי. ככה יותר טוב. טוב, מה קורה עם הסוזי? היא בוערת. מה זה איתך? טוב, צריך לכבות אותה. נכון, יש לי מים. אני אעזור לך. טוב, אני מרגישה טוב יותר. תודה רבה, קנזי. איך אני עשיתי את זה? יפה. טוב, אני יכולה להיות ראשונה הפעם? יש, הפעם אני צריכה לקבל משהו מתוק. לא, בצל, למה אין לי מזל? אני שונאת בצל, זה מסריח ומגעיל. תודה, לילה, אבל אף אחד לא אוכל את הבצל. טוב, אני אעשה את זה, זה כל כך מגעיל, אני לא רוצה לאכול את זה. באמת, אני צריכה לאכול את כל הבצל? טוב, בסדר, אני צריכה לנשוך. איכס מגעיל. כן, זה נכון, זה נראה רע מאוד. טוב, בסדר, אני יכולה לעשות את זה. סוזי? איכס, זה מסריח. אני אעזור לך. עכשיו אנחנו יכולים לסתום את הפה שלך בעזרת הנייר דבק, וזה לא מסריח. ככה יותר טוב. אז מה, עכשיו אני בסדר? בואו נראה מה אני מקבלת. וואו, יש כאן עוגה, יפה, אני רוצה לאכול את זה. טוב, לא מספיק. סוכר בגוף שלי, וזה כמו קשת, אמיתי. יופי! למה אתן מסתכלות עליי ככה? זה בשבילי. לא, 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 אני לא רוצה לתת את זה לאף אחד. מתוקה שלי. כל כך טעים. אדם נהדר, כמו מרה שלו.
מקנזי, לא לתת את זה לאף אחד. מה אני קיבלתי? איזה שהוא אבק? מה הוא עושה? בואו נתום, בואו נראה. זה נראה יפה, אבל איזה מריח. לילה, מה יש לך? אני לא יודעת, אבל נראה לי שאני רוצה לישון. מה זה איתה? בואו נראה. מה זה אבק הזה? יש כאן אבק בשביל השינה. הנה, סוזי, אנחנו צריכות להתעורר אותה. סוזי, למה את שותקת? נכון, את פשוט יכולה לעשות ככה. הנה, הסירחון יעזור. מה קרה איתי? אני לא הבנתי. מה זה יש כאן סירחון הזה? סוזי, זו את. תודה רבה שעשית את זה, אבל השיטה שלך... אתן בסדר, אני עסוקה בעוגה שלי. לילה, את רוצה עוגה? אז אני יודעת מה אנחנו נעשה. גם לי יש רעיון גאוני. קנזי אוהבת איפור, נכון? אז בואו נעשה ככה. הנה, עכשיו אנחנו הולכים לתת את המתנה בשביל קנזי. קנזי, תראי, הנה המתנה בשבילך. מה? באמת? איזה יופי! אני באמת צריכה לחדש את האיפור שלי. עכשיו אני יכולה לשים את הנסנסים על הלחיים. זה כל כך יפה! מה קורה איתי? יש! עשינו את זה. לילה, קיבלנו את העוגה. בואו נאכל קצת. אנחנו מקסימות. עוגה כל כך מתוקה. אני יכולה להיות ראשונה? כן, בטח. טוב, מה יש לי כאן? מה זה? בלי? לא הבנתי. ציץ. אבל מה אני אעשה? קנזי, יש לך משהו מגניב. ציץ רגיל. תפתחו, אמרתי. אעשה את זה בשמחה. טוב, הנה כאן. יש כאן קינדר סורפריז ענק. בנות, תיקנו. אני לא אתן את זה לאף אחד. טוב, עכשיו אני אפתוח את זה, ותום, וואי, כל כך הרבה שוקולד. אני אוהבת שוקולד. יש כאן כל מיני דברים מתוקים ומגניבים. נראה לי קיבלתי את כל הביצה משוקולד. טוב, עוד קצת ואני יכולה לאכול מאמצע. נהדר. טוב, בטח שאני אוכל את כל השוקולד. וואי, אני לא יכולה לעמוד על המקום. טוב, הנה, הגיע הזמן לבדוק מה יש בפנים. מה? דובי ורוד? לא! למה לא קיבלתי בן אדם או מכונית? באמת? זה הלך לתוך הציץ? מה קרה? מה זה? הדובי הפך להיות למרמלדה? מגניב! איזה ריח! אני רוצה לטעום את זה. טעים מאוד. וואי, הציץ הזה, ציץ קסם. לא הייתן צריכות לצחוק עליי. עכשיו אני קיבלתי את הדובי ממרמלדה. וואי, באמת טעים מאוד. תפתחי. עכשיו? בסדר. מה זה? פנינה מסריחה. סיוט. צריך לעשות משהו איתו. בינגו. כן, זה, אני יכולה לקחת את הציץ שלך? כן, בסדר, אם את צריכה את זה, אין בעיה. תודה. יס! עכשיו אני אתקן את המצב. וואו! עכשיו יש לי חציכת עוגה במקום הגבינה מסריחה, זה כל כך מגניב. טוב, צריך לדאום את זה. כל כך טעים. את זה אני מבינה. אני שונאת גבינה, אני אוהבת שוקולד. טוב, אם הכל כל כך נהדר, אז אנחנו יכולים ללכת הלאה. אני יכולה להיות ראשונה, תודה. מה יש לי הפעם? מה? לימון? באמת? זה חמוץ. אני לא אוהבת את זה, באמת צריכה לאכול את זה. וואי, סיוט. לא רוצה. טוב, בסדר, חמוץ מדי. כל הפנים שלי עכשיו, זה משהו מוזר. בבקשה, לפתוח את הכספה שלכן. בשמחה. עכשיו, וואו, יש כאן קוקטייל. יפה. טוב, וקיבלתי גם צנרות שאפשר לאכול. כמה יש כאן? מתוקה שלי. נהדר. אני אוהבת שוקולד בתוך הקוקטיילים.
אבל אחרי שאני אוכלת את הוואפל עם שוקולד, אני צריכה לשתות קפטל. טוב, עכשיו אני אפתח את הכספת שלי. מה זה, שעון? וואי, אף פעם בחיים לא ראיתי את הדבר כזה. האמת שלא, ראיתי אצל סבא, וזה לא נראה טוב איתי. וואי. רגע, מה אם אני אלחץ על הכפתור הזה? קדימה. מה קרה? לא הבנתי. בנות, אתן ראיתן משהו? וואו. קיינזי, השעון שלך יכול לעצור את הזמן. הנה, הן כמו בפאוזה, נכון? את רוצה לטעום את הקוקטייל שלהן? וואי, נכון, אני יכולה לטעום את הקוקטייל של סוזי, יפה. היא לא יהיה נגד, נכון? וואי, זה כל כך טעים. אפילו לא תשים לב שאני שציתי קצת, אופס, שציתי הכל. הייתי צריכה להגיד לסוזי שהקוקטייל היה טעים מאוד. טוב, אני שמה הכל על המקום, אבל איך אני יכולה לעשות בדיחה אולי? הנה, נראה לי שלילה צריכה לאכול עד הסוף את הלימון שלה, נכון? שלום שלום, אני לילה. ואני שמתי את היד שלי לכאן, אני לא יודעת למה. אני טיפשה. לילה, את כל כך מצחיקה, ביי ביי. שלום שלום סוזי, נראה לי שחוסר לך משהו. בוא נחשוב. מה נכון, פנים שלי זה לא כל כך יפה בלי איפור, נכון? ככה, עכשיו אנחנו נעשה בשבילך משהו מגניב. הנה, איפור של ליצן בשבילך. וואי, עכשיו אפשר לבדוק את הזמן. מה? איפה הקוקטייל שלי? לא הבנתי. למה יש לי לימון בפה? ולמה אני שמתי את הידיים לכאן? איפה הקוקטייל שלי? לילה, מה איתך? את בסדר? את צריכה עזרה? בנות, אתן כל כך מצחיקות, וואי, זה כל כך מצחיק.